עכשיו עם ברק על האיש של המדינה. אנקשי מחולון. שחק בהפועל חולון, עידו גרם מנס ציונה. שחק בנס ציונה. שולמית תנהל עכשיו את הגמר הזה. בבקשה.11 נקודות, רן בקשי, המתמודד השני שלנו, הוא עידו גרמה. עידו, אתה מוכן? צא לדרך. צריך לעבור 11 נקודות. 1, 2, 3, 5 נקודות לקו העונשין. כל כדור שווה 2 נקודות. 7, 9, 11, 4. 17. טוב שיש לנו פה חיזוק. יש לנו כבר זוכר, אבל בוא ניתן לו. 23. כדור אחרון, בפנים. וזה בפנים, 27 נקודות. יש לנו זוכה, עידו גרמה. אתה זוכה בקלה נס ציונה 2020. מזל טוב. אנחנו ניפגש בפלייאוף.